שלום, בתרגיל הבא אנחנו נלמד להוציא צעד ולתת מכה על כל צעד שאנחנו עושים. נעמוד תחילה בעמדת המוצא שלנו, עמידת המשולש, עמידת המתאגרף, ידיים שומרות על הפנים. נעשה ג'אב וקרוס תוך כדי צעדים. צעד קדימה ג'אב, צעד קדימה קרוס. חוזרים לאחור, קרוס וג'אב. קרוס, ג'אב. נצעד קדימה, ג'אב, קרוס. נחזור אחורה, קרוס, ג'אב. נצעד קדימה, ג'אב, קרוס. נחזור אחורה, קרוס, ג'אב. בואו נראה זאת מהצד. עמידת מוצא, ג'אב, קרוס, קרוס, ג'אב. ג'אב, קרוס, קרוס, ג'אב. ג'אב, קרוס, קרוס, ג'אב.